סגור את הדלת. אוקיי. עכשיו זה מצלם? זה מצלם. כן. רגע. אוקיי, רותם, אתה צריך לבחור לוקיישן. לוקיישן? כאן ליד הבית שלי. מה כאן ליד הבית שלך? נו, אנחנו יכולים למצוא עכשיו ברגע. הדלת פתוחה. לא, יש במפר, יש במפר. אוקיי. תעשה סיבוב ותעצור. מה אתה עושה? תעשה סיבוב, ילד מפגר. תעצור ליד הבית שלי. מה? התקלחתי אתמול. וואי, די כיף ככה. שים את הראש כאן, שים את הראש. איזה יופי. באבוי. תעצור שם. מה? תעצור שם, ליד הבית שלי. יש. למה עשינו? לא יודע. לא, צריך לבחור לוקיישן. כאן. לא. כן, כאן. מה, זה לא טוב. כאן, מתחת לרמזור. זה לא טוב, זה לא טוב. תאמין שטוב. רותם. אחי, לא מצלם. אל תברח מכאן עכשיו. לא צריכים להישאר יותר קרוב. תשאר כאן. אנשים צריכים להישאר קרוב. בסדר, אבל אנחנו עושים צילומים, ואז חוזרים. כן, עדיף שנעשה את זה באזור כאן. גם מה הבעיה כאן? אנחנו נעשה את זה בתוך היישוב. כאן זה מקום טוב. לא, צריך לעשות כזה פניות ושטויות. בסדר, אנחנו לא נסיים עכשיו. זוכר שכל ההתחלה זה בלי נסיעה. איזה אוטו זה? כל ההתחלה זה עם כל נסיעה. ההתחלה זה... כאילו, אתה עושה כאילו. באיזה אוטו? לא, אחי, אנחנו עושים את זה כמו שצריך. בוא נוריד אותך איפשהו, נעשה סיבוב ונחזור לאסוף אותך. תעצור. עצרתי. תכבה מנוע. אוקיי. מנוע.